Hello. So, my name is David. נעים מאוד להכיר. אין לי משהו ספציפי שאני רוצה לדבר עליו, אבל אמרתי לו, אני אתחיל לעשות ולוגים, כי מזמן רציתי לעשות את זה כבר כמה שנים, שאני ילד קטן. וכרגע שעה אצלי 5:25 בבוקר, אם אני לא טועה. כן, זאת השעה. אני גר בצפון, ליד ביאליק, בדרכי הביתה, מאז העבודה. וכעיקרון, היה סרטון היכרות כזה קצרצ'יק, מאוד מאוד קצרצ'יק, בן 26, למי שתוהה. וזהו. טוב, לכן, אני חושב שאני אפגש עוד. ברגע שאני עכשיו עוד איזה עוד סרטונים עכשיו אני לעשות. ותרצות גם יכולים לכתוב לי כמובן. So, bye guys.